כל מה שאני זוכרת מהילדות זה שאבא היה חולה, והיה חולה כמה פעמים, אבל יותר שהוא פחד מהתקפי הלב, הוא פחד שיגלו. הוא היה מצ'ויסט, גבר, שלא ידעו. לי גם היה מאוד קשה עם זה שהוא המשיך לשיר אחרי הניתוח לב פתוח. ואני כל הזמן ביקשתי ממנו שיפסיק, והוא לא הסכים. כי הוא אהב לשיר. זה היה בשבילו אהבה שנמנעה ממנו בילדותו. שרוצים אותו. ואני לא יכולתי לקחת את זה ממנו. הקול של ארץ ישראל, הזמר של כל הזמנים, לאו אלכסנדר אנזל זלצבכר, המוכר גם בשם אריק לוי. זכרתי את השם, אינזלצבכר. היה חול ברמות. כל הנחלים הולכים אליה, ישב מול הטלוויזיה, והוא הסתכל על עצמו בתוכנית, והוא אמר, לכל דבר יש סוף. למחרת בבוקר, הרגיש כבר מאוד לא טוב, הוא לא רצה אמבולנס. לא הסכים לאמבולנס. ירד גשם זלפות, והזמנתי מונית, והנהג אמר, או, אריק לוי! רק אתמול ראיתי אותך בערב בטלוויזיה. מה פתאום לאיכילוב? זהו. וזהו זה. לא יצא יותר אחרי.